לילה טוב, ירח. בחדר השינה יש קירות ירוקים וחלון עם וילון ובלון אדום פורח ועל הקיר תמונה. תמונה של פרה עם ירח ושלושה דובונים על שלושה כיסאות קטנים. וזוג חתלתוליים וגם כפפות שתיים. ובית של בובות ועכבר קטן מאוד. ומזרק ומנורה ודייסה בקערה. וגברת ישישה שלוחשת רק שעה. לילה טוב, חדר שינה. לילה טוב, ירח. לילה טוב, תמונה של פרה וירח. לילה טוב, וילון. לילה טוב, בלון. לילה טוב, דובונים. לילה טוב, כיסאות קטנים. לילה טוב, חתלתוליים. לילה טוב, כפפות שתיים. לילה טוב גם לשעון. לילה טוב לעוד שעון. לילה טוב, בית בובות. ועכבר קטן מאוד. לילה טוב, מזרק. לילה טוב, מנורה. לילה טוב, דף ריק. לילה טוב, קערה. לילה טוב, ישישה שלוחשת רק שעה. לילה טוב, כוכבים. לילה טוב, עולם. לילה טוב, כולם, כולם.